זה צבע מאחד שליאור שמה בסוכר, שאחר כך הוא יאפן לסערות סבתא במתקן הזה, ואיתמר עושה סתם תנועות בשביל להתאמן. אין כרגע שום דבר. אה, יש כבר סוכר, כל הכבוד, איתמר. אני כשהייתי ילד מאוד אהבתי היה בצבע כתוב שערות סבתא, אבל רק בצבע כתוב, אף פעם לא אכלתי בצבע כחול. כל הכבוד איתמר. וזה הצוות, כל הצוות, אמילי ואחות שלה, ואני הצלם חוזר אליכם שוב מאזור הסמכות של יום העצמאות 72. תחי מדינת ישראל! כל החבר'ה מפורקים אחרי ארוחה טעימה. תחי מדינת ישראל! והנה אני כבר עם בטן נפוחה. תפסיק לאכול דודו, מספיק עם זה, תיכנס לדיאטה. ואני עונה אחרי יום העצמאות. תחי מדינת ישראל!